תוציאו רגע טלפונים, תפתחו את הסטורי רגע, בואו נעשה קטע שכולם יעלו ביחד ונראה איזה בלגן יהיה באינסטגרם. עוד טלפונים, עוד טלפונים, עוד טלפון. היא רק רוצה, תגידו לי שכולם בחוץ שאני אתחיל. זה חד פעמי, אני לא עושה את זה, שתדעו. לא יודע למה, פתאום איפה זה. רגע, יצא לי פה, הופ. יש לנו, אפשר? תגיד ניי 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 תגיד די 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 ניי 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 תגיד דם